אני שמח לבשר לכם בהתרגשות רבה שעבדתי עם אלירן ואליעד שעלו פה בתחילת הערב והצלחנו להעלות את המחזה היפהפה רומאו ויוליה. קבלו אותם כאן בגלה שלהם, בבכורה שלהם. קבלו אותם עם המון מחיאות כפיים, הם מתרגשים. רומאו ויוליה. בקיצור, מה? לירון, אתה שומע? כן. מה אני מספר לך? נו. היא מלקלקת אותי. כן. ומלקלקת אותי. כן. ומלקלקת אותי. כן. ודי, נמאס. אז מה אמרת לה? לפי, ארצה. חבר'ה, מה? מה, לבוא? לא, שם. אז תקרא לנו. לא, בטח, תבוא. לבוא. תגיד לבוא, אנחנו, אתה יודע, לא מכירים את זה. איזה יופי לבוש אותי, כמו מפה של אירוע. שים עליי מזטים ושתייה ותגיש. התחלתי את ההצגה כבר, איפה יוליה? לא יודע, לירון! שנייה רגע, נפסה לי הביצה בריצ'רד. כן, נך כבר, נו. לירון, בוא נסלח את זה. אמרנו, זה הקיום. לא, אין לי מצב רוח. מה זה? מה זה? מה אתם צוחקים? כמו זונה הלבישו אותי. אמא שלי פה, מה אתה עושה פדיחות גם אתה, תראה. אפשר להתחיל? תגן על הבן אדם. לא, אין לי מצב רוח. אני מתעצל, בואו נתחיל. אמרנו, רומאו ויוליה זה הקיום, ואז מתחילים, כמובן. בואו נתחיל. פעם, לפני שנים רבות רבות, בארץ רחוקה, הייתה נערה יפהפייה, תמה ובתולה בשם יוליה. מה המצב? ואז הופיע רומאו נער בריא וחסון והתאהב באותה יוליה. אמא שלך התאהבה ביוליה, נראית כמו קוף. קוף, אבל תגיד לה משהו יפה. רוצה בננה? רוצה בוטנים? הסוכרים האלה? אתה יודע את המתוקים של הפרוזן? לא חשוב, לא? אוקיי, בוא נמשיך. היא לא רעבה? לא, היא לא רעבה, לא. כמו שעשינו בחזרות. כן. אני מתנצל. גם יוליה התאהבה בכל ליבה ברומאו. תגיד, הפלצת? למה מריחים? פתחת פה סניף של חירייה, מה זה? אני לא יכול לעבוד ככה! אני לא יכול לעבוד ככה! שמעתי פוק ועוד פוק ועוד פוק! בוא נקרא לו פוקימון! זה לא פוקימון! הלו! מה זה? מה קרה? נפתחנו, לירון? מה קרה שאנשים, יש לי משפחה פה? מותק, אתה יודע מה הוא עושה? אתה מביח אותי. אתה מביח אותי בפני הקהל. יש משפט בתורה, ואתה בתור בן אדם דתי צריך לדעת. יש משפט בתורה שאומר הוא דתי, הוא התקרב לעצרות. לא, כפרה, תקשיב טוב, עד שאני נוסע עכשיו. אל תלבין פני חברך ברבים, למה הוא עלול לפוצץ לך את הפנים. באמת? כן. איזה ספר? בוא ישחט. סיימתם? אפשר להמשיך את ההצגה? אם איזה פקק בתחת, אפשר להמשיך את ההצגה? הגענו לחלק כל כך יפה בהצגה. בואו נמשיך. תזכרו את החזרות. שימו לב. יוליה סיפרה לרומאו על מצוקותיה הנוראיות. תפסה לי הביצה בריצ'רד. בוא נשחק. מה אתה עושה? תזהה ממני, אתה לא מכיר אותי. אתה לא מכיר אותי, אני קטן, אבל יש לי ניתוק. אני רוצה להמשיך. אפשר להמשיך את ההצגה? אתה לא מכיר אותי. אתה לא מכיר אותי. אני באמת לא מכיר אותו. אוקיי, אפשר להמשיך. תכירו, לירון, מישל. סליחה. אני אלך. תלך קיבינימט, אתה לא מאיים עלינו. זה מטאפורה, אוקיי? מטאפורה, מה זה מטאפורה? זה מדפסת. בסדר. עכשיו, יש לה הרבה פירושים, זה מילה פרדוקסלית. עזוב, נו, עכשיו, מה פה? בסדר, אוקיי. רומאו שהתרגש מסיפורה של יוליה. ניסה לשפר את מצב רוחה. רוצה לעלות אליי הביתה, אני אגזוז לך ציפורניים? מה זה שוב? מה? אתה יודע איזה מעודד זה? היא כולה בוכייה. תהיה בוכייה. זה נמר. אל תהיה, אוקיי? תעודד אותה, שירים, מקולות, תעודד. יוליה, יש לה יום הולדת. איפה העוגה? לא, נעזנד, מה אתה רוצה? אל תעודד, תשאיר אותה ככה. תמות מצילי. בסדר, אבל לא חשוב. יוליה סיפרה לרומאו על מצוקותיה המשפחתיות. סבתא שיעשו לה ניתוח, הוציאו לה את השקדים. אז מה שמו לה? בוטנים. אז מה היא עשתה? פתחה פיצוצייה? לא. רגע, איתך אולי עובדים? לא יודע, אני אדבר. בוא נתפן. אני אעשה טלפון. אבל אני, אתה יודע, בן אדם, אני מופתן מזה זמן מה. כמה זמן? 8 שנים. רגע, הבחורה, הנה. סבתא, חבר פה כשאתה מחפש עבודה פיצוצייה. היא לא יכולה לדבר. למה? היא באורגיה. איפה היא? אורגיה. אפשר להמשיך את ההצגה? סליחה. אוקיי. תודה רבה באמת.
אני רוצה לגמור. לא פה, בבית, יא שוטה. אתה, אוקיי? בסדר. יוליה נפגעה מרומאו עד עמקי נשמתה. אימה! איך הלך? איך היה זה? אימה! מה אתה עושה? זה משחק. למה זה מוגזם ככה? למה? הוא למד בבית ספר. איפה למדת? של ענת ברזילי. אז למה ככה? זה לא טוב? פגיעה עמוקה מעומקי נשמתה. אוקיי? היא בוכייה. מלפפון הבא שכשילו הלו! טוטובונים 2 שקל הלו! שיבה בחיצי הלו! חייל בוא נעשה לך הנחה! בוא כפרה, בוא. חייל בוא נעשה לך הנחה בוא! חייל בוא נעשה לך הנחה! אתה מדבר איתך, חייל בוא נעשה לך הנחה! בבקשה, שור. חברים, אני... אוקיי, בחוץ. חייל! אוקיי. חייל! חייל תבוא! חייל תבוא! חייל תבוא! בוא הנחה יגדל! אני באמת מתנצל. זה לא הקצב? נראה לי זה לא הכיוון, אה? איך עלית על זה? הוא למד בבית ספר. תחושת בטן. ואז הופיע מכשף הכפר והפך את יוליה לקופה קטנה. מה אני עושה? תשאר ככה. מה אני עושה, אני? רומאו שראה את מצוקתה של יוליה, החליט באותו רגע לשלוף שפן מן הכובע. עבדו עליי ברקוויזיטים. בואי תראה איזה קטע, אם את לא מתעלפת, אני אומר לך... לא, מה אתה עושה? אמרת שפן. נו, נראה לך שאתה תוציא אותו פה. אתה לחוץ, זה מאולף, מה קרה? זה גועל נפש. ארצה, חלאס. חבר'ה, פורנוגרפיה. זה אבל מה לעשות? בואו נסיים את ההצגה, אוקיי? בסדר. הגענו לסוף. הסוף היפה, הרומנטי, החושני. אוקיי, החושני שבו רומאו ניגש ליוליה, מתאהב בה, ומבקש את ידה. תביא את הפעם, מה המצב? לא ככה. את הסוף אני לא מוכן ככה. מה אתה רוצה? ככה מציעים נישואים. לא? על הבקיים! תגיד בקיים, אני עושה לך את זה בלי בעיה. הנה, בבקשה, שים לב טוב. ברכיים. רופק הקיים. לירון, שים לב שלו במאחורה. לא, אני... זה לא נוח לי, אני יכול לעמוד? לא, אתה חייב לעשות. ככה? כן, אוקיי. שים לב. סוף, הדרמטי. רומאו מתאהב ביוליה, הוא מציע לה הצעה שהיא לא יכולה לסרב לה. רוצה לבוא אליי הביתה לראות סרט כחול? מה קרה? ספירה. זה ארוך השנה, אה? אז זהו. מדבר איתו. לא, אל תקרב אליו, נראה לי יש לו כלבת. מה נעשה עכשיו? פגענו בו, מסכן, לא נעים. מה זה פגענו בו? מה אני אעשה? אתה פגעת פה. איזה רגשי, מה? תנחם אותו, תגיד לו משהו טוב. לירון, אבל מה אני אגיד לו? באמא שלך. לא יודע, תגיד לו משהו טוב. אבל יש לי 2 בחיבור. טוב, תחזיק לי את זה רגע. למה אני מקשיב? תחזיק אתה. אבל עדיף שתחזיק את זה, זה עושה לי אנרגיות יותר טובות. תעמוד פה למה לך אין טקט. זה. תחריד אותי באמא שלי, לירון. יש לך שוקר? בישל. נו, מה אתה בוכה? מה אתה הומו?